אוקיי, זה נקרא אקווריום מאגר, פה אני אוגר את הדגים היפים שאני בוחר בשבילי, ומפה אני לוקח לעצמי לזוגות. לוקח מכאן, מחליף את זאת, מעלה את זה, מוריד את זאת, ו... זה האקווריום המאגר שלי, מפה אני מתפקד. לוקח, מחזיר, מחזיר, לוקח, שחק איתם, מביא אותם, מוריד אותם, מעלה אותם. הם רגילים, הם לא מתרגשים. אוקיי, אוקיי. טוב. יאללה. יאללה, יאללה.